שיש עומק תמיד, אבל אני רוצה להגיד כזה דבר. אני מסכים שישנם רגעים שבאמת התיאור הזה שבו יש רגעים קשים בין יהודים וערבים הוא קיים. אבל אסור לנו משום פנים ואופן לשכוח שיש גם המון רגעים שהם מטורפים, שמראים את השותפות האמיתית, כמו יוסף א-זיאדנה, מרהט, ששאלו אותו, למה לא ברחת כשכדורים שלחו לך מעל הראש, הוא ענה למה שאני אברח, אני ישראלי, ויוסף הוא ערבי מוסלמי מרהט, והציל מעל 33 יהודים. או קצין חטא בתחבולה הצליח לחסל מחבלי חמאס כשהוא הוריד את החולצה של מדי צה"ל ונשאר עם חולצה לבנה וקרא למחבלים בערבית תעלו להון והם חשבו שהוא מחמאס וברגע שיצאו הוא חיסל אותם ולמעשה הציל גם חיים של אזרחים שהיו בבסיס וגם מחיילים או את נהגי המשאיות שתרמו את המשאיות שלהם מהצפון להעביר אספקה לדרום או בהמון אנשי עסקים שאני מכיר באופן אישי ערבים שתרמו מיליונים לחיילי צה"ל ולאזרחי הדרום בוא נהדהד את המסרים האלו ככל שנהדהד אותם האור יגבר על החושך ונראה שיש שותפות